האם חשמל זה מוקצה? כלומר, טלטול מכשיר חשמלי בשבת. מאוורר, תנור, מנורת לד שדולקת, או לא לד, שעון, זה השעון, יש בטריה בפנים. האם מותר או אסור? כמובן, זה לא כתוב בגמרא, כי אז לא היה קיים. אלא מה שכתוב בגמרא זה שנר הוא מוקצה. וצריך ללמוד מנר לחשמל. דומה, לא דומה. צריך לראות את הנימוקים למה נר הוא מוקצה, ולאור זה נראה אם חשמל הוא מוקצה. וכן, מה הנימוקים למה נר הוא מוקצה? תשובה, זה לא כתוב, לא במשנה ולא בגמרא. ולא בראשונים, ולא בטור, ולא בשולחן ערוך. כתוב שזה מוקצה, המון הלכות, אבל הם לא כתבו למה. למה לא כתבו למה? כי זה פשיטה. אבל למה זה פשיטה? מה הבעיה בנר? נר, נר. זה כלי שמלאכתו לאיסור. איזה איסור? אני עושה איסור עם נר? אני שם נר כדי לראות שיהיה אור. לא אמרתי קורא לאור הנר גזירה שמא יתה. לא. נר. יש איסור לראות בשבת? או אם זה יהיה מדורה קטנה, להתחמם. אסור להתחמם בשבת? מה האיסור? איסור להדליק. זה אני יודע שאיסור להדליק. אבל זה כבר דולק. למה נר הוא מוקצה? לא כתוב באף מקום. כי זה פשיטה. תשובה, הרי זה גם, זה כלי שמלאכתו להיתר. גם לאיסור, ודאי איסור. גם הסכין שלך, אפשר לחתוך נייר, אפשר לחתוך עצים, אבל זה לא כלי שמלאכתו לאיסור. תשובה, אמרו האחרונים, שנזקקו לשאלה הזאת, בגלל החשמל, למצוא את הסיבה, זה בגלל שזה בסיס לדבר האסור. הנר, בסיס לשלהבת. מה שפעם היה נר, כלומר כוס, שמן ופתילה, בסיס לשלהבת. או נר היום מסתערין עם פתילה, חומר לבן, בסיס לשלהבת. אז הנר יש לו דין בסיס לדבר האסור. מה שמחמיר את הנושא, כמובן. כי כלי שמלאכתו לאיסור, מותר לצורך גופו ומקומו. מותר לקחת פטיש, לפצע בו את האגוזים, ומגירה, מסור, לחתוך את הגבינה. כבור במשנה שבת. אבל בסיס לדבר האסור הוא מוקצה יותר חמור, שאסור להשתמש בו גם לדבר אסור, מותר. סוגריים,
אולי נר הוא מוקצה, כי חיפשת לו סיבה, גזירה, שאם תטלטל, תחווה. לא נכון. אפשר לטלטל. ועדינות. המון הלכות. יש לו נר על הדלת. מודבק. פותח בדינות, סוגר בדינות, לא דופק. מותר. פנס. אפשר ללכת בדינות. יותר מציאותי. אדם יש לו נרות שבת, הוא לוקח במטבח מגש, שם את הנרות, שם לחם, מותר לו לטלטל. הרבה עושים את זה. כמובן, בדינות, בדינות. אולי זה יזוז? אולי. דבר שאינו מתכוון, ואינו פסיק רשע, וזו פסיק רשע דיסורבן. וכן, מותר לטלטל. זאת לא הבעיה. סוגריים. מה ששמים מגש על המגש, דבר לא מוקצה, כגון לחם וסידור, זה אם זה מגש לא מיועד לנרות. אבל אם זה מגש מיועד לנרות, שום דבר לא יעזור. כי המגש הוא במהותו בסיס לדבר אסור. אז יש מגשים עם הפמוטים. אבל לכן אמרתי, לוקח מגש מהמטבח. לכן אתה לא יכול לומר שהסיבה שאסור לטלטל נר זה גזירה שמא יחבא או ידליק או ישלהב את השלהבת. אלא מה הסיבה? כי השלהבת, כי הנר הוא בסיס לשלהבת, והשלהבת היא מוקצה. ומישהו מוכן להסביר לי למה השלהבת היא מוקצה? כי אפשר לשרוף נרות. אבל אפשר גם להעיר. אפשר גם להתחמם. אז למה השלהבת היא מוקצה? אמרו האחרונים. כי אי אפשר לטלטל שלהבת. אפשר לטלטל שלהבת רק עם הבסיס, אבל שלהבת בלי בסיס, אתה לא יכול לטלטל. יוצא ששלהבת בלי בסיס, היא לא חזה במידה. היא לא שווה כלום. כמו עצים ואבנים, שמוקצה מחמת גופו, כי הם לא שווים כלום. אותו דבר על שלהבת, היא לא שווה כלום. היא צריכה את הבסיס, וכיוון שהיא לא שווה כלום, היא מוקצה מחמת גופו, ולא חזה במידה, והנר הוא הבסיס. זאת החלטת רבותינו האחרונים. מסובך, אבל זה מה שיש. ומכאן נעבור לחשמל. בחשמל. השלהבת היא לא חזה במידה. אבל בחשמל אין שלהבת. בחשמל השלהבת זה החוט, כמו בנורת להט. החוט הוא שחם מאוד. זה לא שלהבת, זה גחלת. מה שנקרא גחלת של מתכת, מושג ישן, ברזל נורא נורא אדום, חם, גחלת של מתכת. והשלהבת בלועה במתכת, בחשמל. אין לי שלהבת. לא, הנה יש לפעמים נרות, חשמל, יש לפעמים נרות, ביער צייט, שרואים שם, שלהבת רוקדת. זה לא שלהבת בכלל. זה כלום. זה סתם. כמו בפלואורסנט. אין שלהבת בלבן הזה.
זה גז, קריפטון נגיד, ניאון, נגיד ניאון, כי קוראים לזה ניאונים. הניאון, כשיש מפל מתח, הבדל מתח בין שתי הקצוות, הניאון רוקד, והוא מפיץ אור נעים. אין שלבת. אבל גם בתנור חימום, שהחוט מתחמם, חם מאוד, אדום, או בנורות להט, שכמעט נעלמו, שהחוט הוא אדום, יש לי שלהבת. לא נכון. אין שלהבת לא חוד, שאתה יכול לומר, החוט הוא בסיס לשלהבת. אלא החוט הוא שחם מאוד. לכן לפי זה, לטלטל את כל הכלים החשמליים, אפילו אם יש חוט להט. אגב, לא תמיד רואים את חוט הלהט. יש תנור, שלא רואים את חוט הלהט, אבל הוא לוהט. וזה לא משנה על פי הלכה אם רואים או לא רואים. תנור, יש סוגים שונים. יש תנור צלעות עם חוט להט, לא חוט להט. בפועל אני לא צריך חוט להט, שזה 900 מעלות. אף אחד לא צריך 900 מעלות. 40, משהו וזה. אז יש גם תנורים שגוף החימום מגיע רק ל-40 ל-50. למה הם עושים את זה? זה מעריך את הקיום של החוט. כי אם החוט נעשה חם, מתקרר, חם, מתקרר, חם, מתקרר, בסוף הוא מת. וזה חוסך חוט. אז למה לא כולם עושים? זה נושא אחר. כל מכשיר שמוכרים בעולם, בכוונה מכניסים גורם שלא יחיה לעולם. למה? חטא אדם הראשון, ששום דבר לא יחיה לעולם, זה הסבר אחד. הסבר שני, שיוכלו למכור. אז לא עושים אותו שימות אחרי שבועיים, כי אז אדם יחזיר. אבל אחרי שנה, שנתיים, זה ימות. אז ימכרו חדש, יש בכל מפעל מהנדס קלקול, שדואג להכניס גורם שזה יתקלקל. אבל זה לא נושא של שבת, זה סתם נושא של איכס. זאת אומרת, אנשים שרוצים להרוויח כסף. אם כן, לפי מה שאמרנו עד עכשיו, צריך להיות מותר. כי אין פה שלהבת שהיא לא חזי במידה, יש חוט שהוא חזי להעיר ולחמם, וקל וחומר, אם אין חוט להט, כמו מנורת לד, או פלורסן, או שעון, או טלפון. טלפון, שהוא גם משמש, הוא נעלב שמדברים עליו. שאומרים, הוא לא חזה במידה, אני אראה לך איך אני לא חזה במידה. לא, סתם אמרנו, מה זה היה? לשם לימוד, לא לשם באמת. טוב, טוב. אם כן, או שעון, טלפון, שמשמש שעון. אז אני רוצה להזיז אותו, כי הוא עושה לי דרינג באוזניים. היה צריך להיות מותר. אבל,
הפוסקים אסרו. אסרו לטלטל כמעט כל כלי חשמלי. למה אסרו? תשובה, כי אסור. אבל למה אסור? זה תשבור את הראש. קודם אסור. אחר כך תחפש למה. מה ככה פוסקים הלכה? לפעמים כן. לפעמים מחפשים נימוק ואוסרים, ולפעמים אוסרים, ואחר כך מחפשים נימוק. אבל זה ברור, ברור שזה אסור. זה לא ייתכן שיהיה מותר. בסדר, אבל אחר כך זה לחפש נימוק. אם מוצאים, מוצאים, ואם לא מוצאים, אין מה לעשות. כמו שלפעמים פוסק אומר, לא הצלחתי לאסור. אני רוצה לאסור, לא מצאתי נימוקים. אז אין מה לעשות. אסור להיות מותר. יש, אסרו. הרב משה פיינשטיין, אם לא טועה, עובדין דחול. עובדין דחול, כידוע, זה קולבויניק. אפשר להכניס שם את הכל. כל דבר ש... הבנתם? שזה לא, לא יכול להיות. עובדין דחול. מה, אתה תלך בשבת עם פנס? לא באמת. אתה תלך בשבת עם תנור, נו באמת. אגב, אם רוצים להזיז תנור, אפשר ברגל. כי זה נקרא כלאחר יד, בשינוי. אלא אם כן זה תנור שתמיד מזיזים ברגל. כי הוא כבד, אז תמיד מזיזים ברגל. אז צריך להגזיז אותו בגב הרגל. אז זה שינוי, לא בקדמת הרגל. יש אמרו שזה אסור בגלל עובדין דחול. יש אסרו גזירה. שמא יאמרו שחשמל אינו אש. כי אם אתה תטלטל, אתה תכוון, אתה תדליק, גמרנו. היו גאונים שאסרו לעשות הבדלה על החשמל. לא, שרצו דווקא הבדלה על החשמל. שכולם ידעו שחשמל זה אש. מסוג אחר. למעשה, איפה שיש חוט לוהט, כל הפוסקים אסרו. גם פלטה של שבת יש חוט לוהט. גם מחם חשמלי יש חוט לוהט. מה? כלי בישול חשמלי יש חוט לוהט. אף על פי שאפשר להתווכח לגבי כלי בישול, כי הוא משמש גם לבישול וגם לשים על השולחן. אז הוא לא בסיס לדבר אסור. הוא בסיס לדבר אסור, דבר המותר. תלוי. בפועל, אם יש חוט לוהט, כולם אסרו. אלא אם כן... למשל, סדין חשמלי, אין חוט לוהט. אחרת, תהיה שריפה. אף על פי שההוראות הן אסור לישון עם סדין חשמלי. כי יכול להיות קצר בלילה, ואז הסדין לאט לאט מדיף עשן ונחנקים בעשן. כן? אבל אם אני אומר שהפלטה היא מוקצה,
זה לא עוזר לי. אני לא יכול לקחת דבר מוקצה ולעשות אותו בסיס לדבר לא מוקצה. בגלל שהיא בסיס לחוטי החשמל. אתה לא יכול לומר לא, היא בסיס לחוטי החשמל והיא בסיס לצ'ול. אבל חוטי החשמל, מה שהיא בסיס שלהם זה במהות שלה. כמו שאמרנו בהתחלה על המגש, שהוא מיועד לנרות, שהוא מוקצה במהותו. כי אתה לא משתמש בו לדבר אחר. קל וחומר על הפלטה, קל וחומר על הסיר. כן, זה יפה מאוד, אבל בפועל, הפלטה עצמה, נכון, היא משמשת דבר מותר, אבל כשלעצמה, היא מוקצה. אלא אתה משתמש לדבר לא מוקצה. אפשר, הרי מותר לשים צ'ולנט על האש ממש, לפני שבת, אם זה גרוף וכתום, כן. אבל לא בגלל זה אני אגיד, וזה מה שאני עושה. לא בגלל זה אתה תגיד שהגז והכל הכל זה לא מוקצה. אבל בשביל זה משמש לזה. אבל דבר שאין חוט לעת, כגון מזגן, לא. לא, יש מזגן מיטלטל. לא יודע אם זה עוד קיים, מזגנצ'יק, או מעברר, יש שיתירו. כי אין שם חוט להט. בוודאי השעון התירו. למה? כי א', כל החשמליות שיש בפנים היא בטלה לעומת השעון עצמו, ששווה הרבה יותר. אבל הוא תלוי בחשמל. ב', שעון הוא כזה תקוע, קבוע, לא עושים שום דבר. אף על פי שעכשיו יש שעון, מודד צעדים, מדליק אור, טלפון, פלאפון, רדיו וכן הלאה. זה באמת בעיה. השעון הזה. איך שיהיה צריך לנטרל כל הפעולות האלה לפני שבת. זה ברור. אבל גם השעון הזה, עיקר השעון, זה שעון. כמו שטלפון סלולרי, אולי הוא לא מוקצה כי הוא שעון, עיקר הטלפון הסלולרי זה סלולרי. וזה לא שעון, זה אגב. וכל הדברים האלה, הולכים אחרי רוב שימושו. אגב, יש מעברר שעל ידי לחיצת כפתור אתה משנה את הפעולה מקבוע לסיבוב. אז זה תלוי. אם בזה... אם זה עקב שינוי חשמלי, ודאי אסור. אסור לעשות שינוי חשמלי. אבל אם זה רק עניין מכני, צריך להיות מותר. לא. כי אם הוא עושה איון איון, במקום זה, זה צורך יותר חשמל. אבל, רבי רפאל פלאוט, קנה לי בארבע גרוש מכשיר, ספק, שמוכר מודד, את כמה המכשיר אוכל חשמל, קוראים לזה בעברית וואט. וואט. הוואט הוא מכפלת של האמפר ושל הוולט, ועשיתי ניסויים, ואין הבדל. אין הבדל. למה? לא יודע. אותה עבודה בשבילו ככה וככה וככה. ואחרי, אפשר ללחוץ על הכפתור, כאשר זה פעולה מכנית. אפשר לקנות אצלו מכשיר כזה,
תמורת תשלום, 10% בשביל. אז זה יהיה אסור, אז זה יהיה אסור. אבל בלי שזה דרמה וכולו, אבל בדקתי, זה לא משנה. לא יודע איזה בטל בי, לא יכול להיות שזה לא משנה בכלל, אבל העין האנושי שרואה במכשיר, זה לא משנה כלום. כל מה שאמרנו עד עכשיו, אגב, יש ירושלמי ששאלו מישהו, אני לא זוכר את הדוגמאות שם, למה זה, האם אסור למחבץ? לא יודעים מה זה מחבץ, עושה גבינה. האם אסור לחבץ? כן. למה? מדין מחבץ. אבל אין למתת מלאכות מחבץ. לא חשוב, זה ברור שזה אסור. השאלה למה, אבל ברור שזה אסור. כל זה לפי כל הפוסקים. אבל הרב קוק אומר שחשמל זה אש. לא אכפת לו איזה חשמל. חשמל שסורב, חשמל שלא סורב. חשמל שמאיר, חשמל שלא מאיר, חשמל שמחלה, חשמל שלא מחלה, חשמל צבעוני, חשמל לבן, חשמל קטן, חשמל גדול, לא אכפת לו. כל החשמלים שבעולם זה אש. המיקרופון זה אש, הרמקול זה אש, התשובה שלו זה על מיקרופון, או על הרמקול. הכל אש. יש כמה פוסקים, מיעוט שאמרו את זה. שכחתי את החזון איש, שגם אמר, כל החשמלים אסורים. למה? בונה. והוא מלא קושיות מכף רגל ועד ראש. אני לא בונה כלום, אני בונה, אני בונה. כשאני הולך לחץ על הכפתור, אני בונה. אתה בונה מעגל חשמלי. אני לא בונה. אני משתמש. כשאתה סוגר את הריצ'ראץ', אתה בונה חולצה. לא בונה, זה השימוש. מלא קושיות. אבל היה ברור לחזוני שזה אסור. רק הוא חיפש למה. והרב קוק מוכיח בריחות, בשוט, אורח משפט, שזה אש. אבל זה לא... זה לא שורף. אז מה? על המזבח היה אש. וכשהיו מטלטלים את המזבח, היו מטלטלים אותו, היו עוטפים, כידוע. כל כלי המשכן היו עוטפים. הכהנים היו עוטפים. אסור היה ללוויים לראות. וגם את המזבח היו עוטפים עם האש. ואיך זה לא שרף את העטיפה? היו שמים על זה שפלונק. איזה מין מכסה. אפשר לקבל חומש במדבר. יש לו מילה בירשי. מה? איך? פסחתר. פסחתר. יודעים מה זה פסחתר? מוז'יום. זהו, כתוב פסחתר. היו שמים פסחתר, שזה מוז'יון. אין לך מילה לומר מוז'יון, פסחתר. אז יש פסחתר, אבל גם הפסחתר, הוא אמור להתחמם וזה. אומרת הגמרא, חמישה סוגי אש. שורף, לא שורף, אוכל, שותה, וכן הלאה. האש של אליהו הנביא שתתה את המים. זה אש מסוג אחר. אומרת הגמרא, אדם שיש לו חום, זה אש. אז אסור שיהיה חום בשבת. לא. כי בגוף זה דינים אחרים. למשל, מותר לך לטחון בשיניים את האוכל.
ואתה לא עובר על תוכן. וכן הלאה. מותר לך לחשוב, אף על פי שזה פעילות חשמלית במוח. יש שמחמירים לא לחשוב בשבת, וכל השבוע גוזרים. חול עתו שבת, לא חושבים אף פעם. אבל הארץ הזה מלא חשמל. ויש גם מלא פעולות כימיות בגוף, בלי סוף. כשאני חושב להרים את היד, רצות, פקודות, נירונים וכו'. אבל בגוף, הדבר הזה מותר. האם מותר? כן, מי רצה לשאול? המעגל של אש. יהיה מותר ללמוד בשבת. כן. כי זה אש שלא, זה גרמה. זה פסיק רשע, רשע. זה פסיק רשע, זה נראה לי. כן, זה אש, האש הזאת היא מותרת. למה הוא לא חזה? כי אפשר להחזיק אותו. אבל בשביל הרב קוק, הרב קוק אומר שהחוט הוא אש, המכשיר הוא אש, הכל הוא אש. ולכן השאלה לא מתחילה אצל ה... אגב, ראיתי בספר... רוב האחרונים, למה הם אסרו להדליק חשמל? מוליד. אסור להוליד ריח. אסור לשפוך בושם על החולצה. על הגוף מותר, כבר אמרנו, גוף זה דין אחר. על החולצה אסור. מה לי מוליד ריח? מה לי מוליד זרם? לכן זה מוליד זרם. ככה כתוב רבי יצחק מלכיס בשו"ת משהו יצחק. בית יצחק, קושיה. אסור להוליד ריח, ומותר להרוג ריח. למשל, באת, והסבתא שלך נשקע אותך, ואחר כך, אתה מריח בושם בכל הבגדים, אז אתה מחזיק ברוח, מותר. מוסיף ריח, מותר, כן. אתרוג במוחין, אסור לשים ביום טוב, כי זה מוליד ריח במוחין. אבל אם היה במוחין, ואתה מחזיר אותו למוחין, מותר. כי זה מוסיף ריח. לפי זה, מותר לכבות חשמל, ומותר להגביר חשמל. רק אסור להדליק חשמל. איי, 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 איי. אז בשו"ת, בספר מנוחת אהבה של הרב משה לוי, זה היה גאון עצום, הרב משה לוי, נפטר צעיר. הוא אומר, אסור לכבות חשמל, נגיד טלפנו. אולי פיקוח נפש, זה, לא. נסגור, לא. אולי מותר, אסור, למה? כי בעיני ההמון חשמל הוא אש. זה הנימוק שלו. הוא צודק. כי הרב קוק, זה כלל ישראל. זאת אומרת, כלל ישראל ועיניו, מה שאומר הרב קוק. וצדיק גדול, הוא לא מגיע לקרסוליים של כנסת ישראל. תגיד, זה נימוק הלכתי זה? לא, זה היה בסוף כדי לסיים. טוב, עד כאן.